ממש ריפוי. לגוף, לנשמה, לנפש, ככה בכל הרבדים. זה לא רק לבוא ולרקוד, זה לבוא לעבור מסע, לעבור תהליך שהוא מאוד עוצמתי. אני חושבת שכל אחת עוברת פה את התהליך הייחודי שלה, ממש תרפיה. נכנסת לפה אחת ויוצאת מפה אחרת. ממש ליצור קטע שמתחיל מאיזושהי אימפרוביזציה, ובסופו של דבר גם פוגש קהל ובמה, שזו חוויה שמימית. מה שעברתי בבמה כריפוי זה תהליך מאוד חזק של אישור עצמי ואהבה עצמית. וכל הזמן יש חיבורים קטנים כאלה של הראש, ביחד עם הגוף, ביחד עם ההרגשה שעולה, ומשהו בחיבור של כל הדבר הזה בסוף יוצא שיעור שפשוט מתחבר הכל. יוצאת שירה מהגוף, וזה לא משהו שאני מורגלת עליו ביום יום. רוני בתור מורה, והיא כל כך מיוחדת, שהיא מוציאה מכל אחת את הריקוד שלה. כל המקום הזה שאנחנו באות אליו פעם בשבוע, ופשוט משליך לנו על החיים שלנו. משליך על הזוגיות, על ילדים, על הצורה שבה לפחות אני רואה את החיים, דרך העבודה עם רוני.